בעזרת השם להמשיך את עניין פורים. נזכיר בקצרה מה שדיברנו בשבוע שעבר, שכל סיפור המגילה הוא סיפור היסטורי אמיתי, אבל הוא מסתיר בתוכו יסודות מאוד גדולים של בירור של כל המציאות של עם ישראל בכלליות וגם בפרטיות בעולם הזה, שזה המלחמה בין עם ישראל לבין עמלק. לכן המן היה כוח מאוד מאוד גבוה בתומת עמלק. כתוב, רבי צדוק הכהן מלובלין כותב בספר שנקרא רסיסי לילה, הוא כותב, אנחנו אומרים בשיר ששרים, וזכנו לקדושת מרדכי ואסתר, ותצילנו והצילנו מקליפת המן עמלק. אז אומר רבי צדוק, הוא שואל שאלה, למה אנחנו בשיר מקדימים את המן לעמלק? הרי עמלק היה הרבה מאוד שנים לפני המן, מבחינת ההיסטוריה. אז היה צריך להיות כתוב, והצילני בקליפת עמלק המן. ולכן אומר רבי צדוק, שהמן היה יותר גדול בתומעה מעמלק בעצמו. לא היה כזה כוח, זה לשון של רבנו ארי, בספר שנקרא פרי עץ חיים, ולא היה מעולם כוח תומעה כל כך גדול כמו המן. קצת לקרב את הדבר להבנתנו, עברו הרבה שנים מאז, אז המקובלים של הדורות האחרונים אמרו שהמן, התחייבנו שהוא בא בגלגול, והוא היטלר ימח שמו וזכרו. לכן מה שכתוב במגילה, שהמן גזר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, היטלר ניסה לקיים את זה בפועל, את הדבר הזה, כי זה אותו אדם. אז המלחמה בין מרדכי ואסתר לבין המן הייתה מלחמה למעשה בין עם ישראל לעמלק. הכוח והשורש של עמלק הוא בשתי בחינות. בבחינה אחת שמתחלקת לשתי בחינות. השורש שלו זה הדמיונות. עמלק זה כוח הדמיונות. לכן רבנו כותב שהעיקר היצרה של הדורות האחרונים זה המדמה. המדמה הכוונה דמיונות. מה הכוונה הדמיונות? יש שתי בחינות בדמיונות. זה שורש אחד עם שני ענפים. דבר אחד, זה דיברנו בשבוע שעבר, עמלק מפחיד. הוא מפחיד אותנו. כל ההפחדות שעם ישראל מרגיש בכלל, או כל אחד מה שעובר עלינו בפרטיות, אז הכל זה נמשך מהכוח של עמלק להפחיד אותנו. הוא מפחיד אותנו שיזרוק עלינו טילים, שיהרוג אותנו, שהכלכלה תתמוטט, עוד מעט יבוא מטאור, יחריב את כדור הארץ, השמש תתקרב לכדור הארץ, תחמם את כדור הארץ. כל אחד, היום יש אנשים, הם יושבים בבית, והם בטוחים שכלבים ואריות מסתובבים בחוץ, הם מגיעים לחרדות. כל הפחדים שיש, זה דרגות שונות, אבל כל הפחדים, זה נקרא הכוח של עמלק. עכשיו, למה זה נקרא, למה זה דמיון? כי באמת אין כוח כזה. אין כוח שיכול לזרוק עלינו טילים, ואין כוח שיכול לעשות לנו פיגועים, ואין כוח בטבע שיכול להביא מטאור שיחריב חצי כדור הארץ, אין כזה מציאות. אבל מה, איזה מין דבר אנחנו אומרים? הלכה למעשה רואים, הנה היום היו כבר כמה פיגועים, מה זאת אומרת אין כוח כזה? אין עוד מלבדו. זה הכל באמת לאמיתה, זה רק הקדוש ברוך הוא. זה, אין שום מציאות, הערבים, בפרט ערבים, אני לא יודע אם יצא לכם להכיר ערבים, אבל יצא לנו להכיר, וברוך השם, האנשים הכי טיפשים בכדור הארץ. זה הקבוצת אנשים, אני לא קורא להם עם, כי זה שבט ברברי כזה, מי שמכיר אותם קצת בקרוב יודע, אין אנשים יותר טיפשים בכדור הארץ. ואנחנו מפחדים מהם. מה זה הפחד מהם? אז אומר רבנו, בליקוטי מוהר"ן, בתורת ט"ו, ובעוד מקום, רבנו אומר, פחד זה גזרה שהקדוש ברוך הוא גוזר על דבר מסוים להפחיד את הבן אדם. ואם הקדוש ברוך הוא גוזר, פתאום האדם מפחד מהדבר הזה. לכן הקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות משהו גדול כדי שנפחד ממנו. יש אנשים שמפחדים מחתולים. הקדוש ברוך הוא יכול להוריד פחד על חתול. לפני כמה שנים, איזה ידיד טוב שלי הלך להתבודד ביער בן שמן. בלילה הוא הלך. הוא בא ואמר לי, בוודאות הוא אמר לי. הוא אמר לי, תראה. אולי אתה תחשוב שאני מדמיין, אבל אני אומר לך, היה דוב לידי ביער. אמרתי לו, אתה יודע כמה מאות שנים לא היו דובים ביער בן שמן? זה כבר מ-15 אין פה דובים. אומר, תשמע, אני ראיתי דוב. אז יכול להיות שהיה שם איזה חתול, והחתול יכול להיראות כדוב.
אז הרבנו מסביר שפחד, כשאדם מפחד ממשהו, זה בשמיים גזרו שהוא יפחד מהדבר הזה. לכן יש עבודה גדולה, לכל אחד מאיתנו יש עבודה גדולה, ולהילחם, להילחם בפחדים. צריך לדעת, פחד זה פגם האמונה, זה הכוח של עמלק להפחיד אותנו, זה כוח של, זה כוח של היצר הרע. מה אנחנו יכולים לעשות כנגד זה? העצה הראשונה בעניין הזה, זה דבר ראשון, פשוט לדבר עם הקדוש ברוך הוא על הפחד. להשתדל כל יום להגיד לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אני אומר לך, אבא שבשמיים, אני אומר לך, אני מפחד, אני לא מפחד מערבים, אני מפחד מחתולים. אני יוצא בלילה, אני שומע איזה חתול, אני כולי מתחיל לרעוד מזה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, אז עלי ייפול, אנחנו נפחד ממנו. לכן צריך לדעת כלל גדול, אין לשום כוח ומציאות בעולם שלנו רשות לעשות לנו אפילו, להתקרב אלינו אפילו כחוט השערה. העבודה שלנו כנגד זה, זה לבקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותנו מהדבר הזה. זה עצה ראשונה, יש כמה וכמה עצות, אבל העצה הראשונה, להתגבר על הכוח של, של הפחדים שהם דמיונות, זה דבר ראשון, זה לפחד, לבקש מהקדוש ברוך הוא שנזכה להתגבר על זה. דבר שני זה ההתקשרות עם הצדיקים, בגלל שהם נלחמו בזה, על עצם העובדה שאנחנו מתקשרים איתם, צריך להדליק בבית נר לצדיקים האמיתיים, ולשים קופת צדקה, לשים שקל, ולהגיד, ואחרי זה לבקש, מדליקים נר, שמים שקל לצדקה, ובקשים בקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לפחד, כי כל הפחדים הם דמיונות. אם הקדוש ברוך הוא גוזר על משהו לא לפחד, או גוזר על משהו שהוא לא יכול להזיק, צריך לדעת, אין באמת טבע בעולם, אבל אנחנו רחוקים מזה, אנחנו רחוקים מלראות את זה, לחיות את זה. אחד, יצא לי להכיר את אחד הצדיקים שיש לו מלחמה מאוד גדולה בדבר הזה, הרב ברלנד שליטה, הוא יש לו מלחמה מאוד גדולה כבר כמה עשרות שנים בדבר הזה. אז פעם אחת סיפר לי החתן שלו, שהם נסו ביחד לאומן, בדרך הם עצרו והם היו צריכים מים, ליטול ידיים, אז הם ראו איזה ברז, אז הרב הלך לכיוון הברז ליטול ידיים שם. בינתיים יצאו שם שתי כלבים אוקראינים, מי שמכיר את הכלבים האוקראינים, זה כמו שהאוקראינים עצמם, זה לא כמו היהודים, ככה גם הכלבים שלהם זה לא כמו הכלבים שלנו. זה כלבים אחרים לגמרי באוקראינה, זה לא סימפטיים בכלל. אז שני כלבים, כך סיפר לי החתן שלו, רצים לקראת הרב. אז מה הרב עשה? אמר, אתם רצים אליי? גם אני יכול לרוץ אליכם. התחיל לרוץ אליהם גם כן. אז הם הסתובבו והלכו. אז זה תמיד לרב יש עבודה להיכנס במלחמה בפחד. למה? כי באמת הפחד זה דמיון, הפחד זה דמיונות, אבל אנחנו לא במדרגה שנראה שני כלבים נתחיל לרוץ לקראתיו. הלוואי שנוכל להספיק להגיד קריאת שמע לפני שאנחנו זה ספק גדול אם להספיק להגיד קריאת שמע אם רצים ירוץ, כלבים ירוצו לקראתנו. אבל על כל פנים צריך לדעת לעשות תפילה. אם היום תשימו לב, כמעט כל העולם מלא בחרדות, בפחדים, בחששות, כל אחד מפחד מאיזשהו משהו. צריך לדעת, מה העבודה שלנו להגיד לקדוש ברוך הוא, אני יודע בשכל, לא בלב, בלב אני מרגיש את העולם הזה, בשכל אני מבין שאין שום כוח מבלעדיך, אין עוד מלבדך, להגיד לקדוש ברוך הוא, אין עוד מלבדך, תעזור לי לחיות את זה, תעזור לי להרגיש את זה, תאיר לי את זה בלב. אדם שכל יום מבקש על הדבר הזה, אז הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלנו, לאט לאט האדם ירגיש איך הוא משתחרר מפחדים, יוצא מהם מפחדים. וזה הניסיון הראשון שהיה לעם ישראל בזמן הגלות בבל והמלחמה בין מרדכי ואסתר לבין המן. ומרדכי הוא היה הצדיק שנכנס לתקן את הבחינה הזאת. לכן כמו שהזכרנו שבוע שעבר, כתוב במגילה שני פסוקים שמרדכי מתגרה באמן. צריך לדעת, אמן, הרבנו הרי, כמו שהזכרנו קודם, קיבל כוח גדול מאוד. היה חוק, אחשוורוש הוציא חוק, כל בן אדם שרואה את אמן צריך להשתחוות לו. צריך להשתחוות לאמן. אז מה מרדכי עושה? מרדכי לא חייב לפגוש את אמן. הוא יכול ללכת, הוא יודע, הוא מכיר טוב את כל הדרכים בשושן הבירה, הוא לא חייב לפגוש אותו. מה עושה מרדכי? ומרדכי כתוב לא יכרע ולא ישתחווה. הוא מחכה לאמן, כתוב במדרש, מחכה לאמן, על הסוליה של הרגל שלו, של הנעל, היה כתוב שאמן הוא עבד שלו, ממעשה שהיה לפני זה,
המרדכי מחכה לאמן, איך שאמן עובר, כולם משתחווים, מרדכי מרים את הרגל, מזכיר לאמן, אתה זוכר שאתה עבד שלי. זאת אומרת, הוא נכנס למלחמה להתגרות בו. אבל אחר כך כתוב, שאמן עלה עוד יותר לגדולה, אז כתוב, פסוק, אותו דבר, אבל בלשון קצת אחרת. ומרדכי לא קם ולא זע. מה הכוונה לא קם ולא זע? קצת הזכרנו, דיברנו על זה שבוע שעבר. לא זע, הכוונה היא, בפנימיות של הלב שלו, לא היה לו אפילו כמיליונית הרגשה של פחד מאמן. זה ביטול קליפת המלך והאמן לגמרי. כשאדם זוכה לבטל את המציאות של האמן, שמרדכי ראה את האמן, מה הוא אמר? אני רואה שאיראן, אז היה פרס, פרס התקדמה מאוד, שכללו את ייצור הבובות, הנה בובה איראנית. ראיתם, בובה איראנית הולכת, מדברת, והיא רוצה שישתחוו לה, אבל זה בובה, אין לה בכלל מציאות. הוא הפך אותו לבובה גמורה. מרדכי, בזכות זה, שמרדכי זכה להגיע לבחינה, שבפנימיות של הלב שלו, הוא לא הרגיש שום תנועה, של איזושהי פחד כלפי קליפת המלך, כלפי אמן המלך, בזה מתבטלת כוח התאומה. מדוע? כי כתוב, הזוהר הקדוש אומר, שכל הכוח של התאומה בעולם זה דבר מאוד עמוק, כל הכוח של התאומה בעולם זה שאנחנו נותנים להם חשיבות, אנחנו מתפעלים מהם, אם ברגע שאנחנו לא מתפעלים מהם, לא נותנים להם מציאות, מיד מבטלים את כל הכוח שלהם. ואז זה, מרדכי נכנס לזה, נכנס לעבודה הזאת. אז לכן כתוב במגילה שתי בחינות, שתי מדרגות בעבודה של מרדכי כנגד העירה. העבודה הראשונה זה, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. מה הכוונה? זה עבודה חיצונית. יכול להיות שבעבודה, בשלב הראשון של העבודה, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, האדם עושה עבודות, הוא משתדל להתגבר על הפחד, אבל עדיין הוא מרגיש פחד בתוך הלב. יש לו פחד, הוא מתגבר על זה, הוא עושה עבודה, הוא הולך בשתיים בלילה, הולך לשדה, והוא מפחד, אבל הוא לא עוזב את השדה. אז הוא נשאר בשדה ומפחד, אבל הוא, עושה, הוא נשאר שם שעה. ואם יש כאלה שבגלל שהם מפחדים, אז הם מענישים את עצמם, נשאר שעתיים בשדה. זה כזאת בחינה. פעם שמעתי מהאדמור מספינקה, שהוא אמר, הוא סיפר לי פעם, האדמור מספינקה, הייתי קצת קשור איתו, אז הוא אמר לי, שמתי, הוא היה הולך כל לילה להתבודד, האדמור מספינקה. אז הוא אמר לי, מתי שאני מפחד, מה אני עושה? אני נכנס עוד יותר עמוק בשדה. אז זה מלחמה כנגד הפחד. יש פחד, אבל נלחמים כנגד זה. זה נקרא שלב ראשון של העבודה. השלב השני הוא מרדכי לא קם ולא זע, שהוא הגיע לביטול המציאות לגמרי בשלמות בתוך הלב. אין עוד מלבדו. אני מפחד מהקדוש ברוך הוא, אני לא מפחד מאיזה בובה שהולכת פה ברחוב. אז זה שתי המדרגות. בכל עבודה ועבודה תמיד יש את שתי המדרגות. את המדרגה הראשונה שהיא נקראת, היא גם חשובה מאוד, אבל היא נקראת חיצונית, זה מרגישים את הפחד בלב, אבל עושים עבודות כנגד הפחד, ויש את השלב השני זה, שאדם זוכה, זה צדיקים גדולים, זכו להרגיש, שלבטל את כל ההרגשה שבלב, מהעניין של הפחד. אז לפני כמה שנים, שמעתי מהרב, הרב ברלנד שליטה שאמר, אדם הולך לשדה, אם הוא מפחד, והוא נשאר שם, אז הוא עומד שעה והוא מפחד, אבל הוא נשאר. אז הוא אמר שבשמיים מחשבים לאדם, כאילו הקריב את עצמו קורבן בשעה הזאת. כי הפחד זה דבר לא, זה לא פשוט. אדם שנכנס לתוך עבודה כזאת, אז הוא זוכל לעשות תיקון מאוד גדול. זה עד כאן דיברנו בשבוע שעבר, שזה הייתה העבודה, כל זה זה הייתה העבודה של מרדכי, וזה בחינה אחת בכוח המלאק, בבחינה של העיראות. לתקן את מידת העירה. אבל שבוע שבר כבר התחלנו לדבר על זה, הזכרנו שיש עוד בחינה באמלק, עוד בחינה במדמה, והיא בחינה מכמה צדדים יותר קשה לבירור ולעבודה מבחינת העירה, והיא בחינת האהבה. יש אהבות נפולות. בעולם הזה יש אהבות נפולות. הכוח של העבודה, הכוח של העבודה, הבחינה של העבודה, של האהבה, זה מידה מאוד קדושה שהקדוש ברוך הוא הטביע בלב האדם. אהבה זה דבר מאוד מאוד גבוה. זה החיבור, זה הרחמים, זה החסדים. בינינו לבין כל הסביבה שלנו.
זה מידת אהבה. לכן מידת אהבה היא מידה מאוד מאוד גבוהה, זה רגש מאוד קדוש, מאוד גבוה. אבל מה עבודת היצר הרע? עבודת היצר הרע זה להפיל את מידת האהבה, את כוח האהבה, להפיל את זה לעולם הזה. ונסביר, יש אהבה במקומה, אז זה אהבה מתוקנת, זה נקרא שלוש אהבות שבקדושה. אהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל. זה נקרא שלוש אהבות שבקדושה. אחר כך יש, משם זה מתפשט לאהבת הבריאה. אדרבה, אין עניין לסנוע את שער הבריאה. העיקר זה השלוש אהבות האלה. אחר כך האדם יכול גם להגיע לאהבת הבריאה. השלוש אהבות שבקדושה, אם אדם זוכה שכל כוח האהבה שלו יהיה באהבת השם, אהבת התורה ואהבת ישראל, אז זה נקרא שאהבה במקומה המתוקן. אבל היצר הרע, מהי עבודתו של היצר הרע? על ידי דמיונות, על ידי כוח המדמה, להפיל את מידת האהבה אל העולם הזה. מה זאת אומרת לעולם הזה? תתחיל לאהוב את העולם הזה. לצערנו, או כך מציאות, לא נגיד לצערנו, לשמחתנו, כך המציאות, איך שנולדנו, אנחנו כבר באים לאהוב את העולם הזה. אדם בא, מה עם אהבות העולם הזה? בעיקר זה אהבה שאדם מאוד מאוד רוצה, משתוקק שיכבדו אותו, העניין של הגאווה והכבוד. הדבר השני זה העניין של הממון, תאוות ממון. והדבר השלישי שאנחנו יודעים כמה הדור שלנו עובר בזה אין ספור ניסיונות, זה התאווה הידועה, זה התאוות ניוף. אז זה נפילת האהבה אל העולם הזה. זה אותו כוח. בשורש, בפנימיות, זה אותו כוח. זה אותו כוח, רק היצר רע גורם לנו כל הזמן להפיל, היצר רע כל הזמן גורם לנו שהכוח הזה של אהבה ייפול לאהבות של העולם הזה. בגלות בבל היה שם ניסיונות מאוד מאוד גדולים. צריך לדעת מה בבל אז, באותה תקופה, זה היה לפני 2300 שנה, בבל הייתה מרכז העולם. הממלכה ששולטת על כל העולם זה הייתה בבל. מה הלכה למעשה, אם ננסה קצת לקרב אל המציאות שלנו, מה זה בבל? זה היה שילוב של מנהטן, של תאילנד ושל ריו דה ז'נרו בברזיל. זה היה הבחינה של בבל. לכן נבוכדנצר, מה שהיה מלך בבל, הוא אמר לנבוזרדן, השר צבא שלו, כשאתה מביא את עם ישראל בגלות, מארץ ישראל לבבל, אל תיתן להם להרים את הראש. הוא עינה אותם בדרך. שם עליהם מוטות, נתן להם מכות, הוריד אותם בצער מאוד גדול. איך שהגיעו לבבל, הוריד מהם את כל הכבלים, נבוכדנצר הוריד להם את כל הכבלים, הכל חופשי, הפוך, הם היו חשובים שם, נתן להם מעמד בבבל. נבוזרדן, שהוא היה שר צבא של נבוכדנצר, הוא שאל אותו, תגיד, אני לא מבין אותך, בדרך אתה אומר לי לענות אותם. איך שהגיעו לפה, פתאום אתה עושה מהם שרים, יועצים, אתה נותן להם בתים, חשיבות. הוא אמר להם נבוכדנצר, אמר לנו נבוכדנצר, לנבוזרדן, אמר, אתה לא מבין. אמר לו, הקושיות שלך כי אתה לא מבין. עם ישראל כל כך קרוב לקדוש ברוך הוא, אם בדרך הם יציקו לקדוש ברוך הוא, שיחזיר אותם לארץ ישראל, בצעקה אחת מעומק הלב, הקדוש ברוך הוא מחזיר אותם בחזרה. אני לא רציתי לתת להם זמן שיצעקו לקדוש ברוך הוא. כשהגיעו לבבל, כבר לא צריך לענות אותם. הם כבר לא יצעקו. יכול להיות שהם יתפללו. כי התפללו בבבל, מה הם התפללו? יהי רצון שנזכה להישאר פה לנצח נצחים. אני כבר ישיר אותם פה. לכן כתוב בספר עזרא, כתוב שעם ישראל, כתוב ולקחו להם נשים נוכריות. זה שמה, כמו שאמרנו, זה היה מרכז התרבות, האומנות, התענוגים, התאוות של כל העולם. נבוכדנצר היה חכם מספיק שהוא הבין, אני אביא אותם לפה, ולא שאני... לא רק שאני לא יענה אותם פה וישפיל אותם, נהפוך הוא, כדי שהם לא ייצאו מפה, אני אתן להם פה את כל המעמד, את כל העושר, את כל הכבוד. ואז הוא אמר, נבוכדנצר אמר לנבוזרדן, אני יודע שהם כבר לא יתפללו, תודה רבה, שהם כבר התפללו שהקדוש ברוך הוא לא יוציא אותם מבבל. ובאמת, אחרי 70 שנה, שעם ישראל עלה לארץ ישראל ובנה את בית המקדש השני, כתוב שאחד הפגמים הגדולים ביותר של עם ישראל היה שרוב עם ישראל לא עלה מגלות בבל לארץ ישראל. אילו רוב עם ישראל היה עולה בעלייה, זה נקרא עליית עזרא ונחמיה, אילו הם היו עולים בעליית עזרא ונחמיה לארץ ישראל, היה כבר נבנה בית המקדש השלישי והיה מגיע התיקון של העולם.
הייתה טענה מאוד קשה, אבל למה הם לא עלו? למה הם לא עלו? אתה יודע מה יש בבבל? אז בבל, פרס, מדי, מה יש פה? כסדיות, מדעיות, פרסיות, בבליות, כל העולם יש פה. מה אנחנו גם מגיירים אותם. אז היה גיור רפורמי. גיור רפורמי זה גיור מאוד מאוד חשוב. מה היו עושים? איך היו מגיירים? לוקחים שלושה חברים, והם היו אומרים לה, את יהודיה, את יהודיה, את יהודיה, זהו, יהודיה. זה כבר גיור מאוד קל. אז הם היו הרבה יותר פתוחים, היו אנשים הרבה יותר פתוחים מהדור שלנו. היום בודקים, אז הם לא בדקו. היו מגיירים אותה, את יהודיה, זהו. אז כל זה כתוב, חז"ל אומרים, עם ישראל מאוד מאוד נכשל באהבות נפולות. זה היה התוכנית של נבוכדנצר, אחר כך של שאר המלאכים, שמלכו אחריו, להפיל את עם ישראל באהבות של העולם הזה. אדם שנופל באהבות של העולם הזה, יכול להיות שהוא מתפלל. אבל מה הוא מתפלל? יהי רצון שאני אזכה לא לצאת מהמקום הזה. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, תמשיך להביא לי כל חודש 25 אלף דולר, תעזור לי שכל שנה אני אוכל לקנות BMW חדשה, וכן הלאה וכן הלאה. אדם כבר שקוע. זה השלוש האהבות, הכבוד והגאווה, תאוות ממון והתאווה הידועה, תאוות ניאוף. וזה, זה הייתה ירידה של עם ישראל בגלות בבל. לכן אומרים הצדיקים, שבגלות בבל עם ישראל ירד ל-50 שערי תומה. מה זה 50 שערי תומה? זה כשאדם כבר בעצמו לא רוצה לצאת משם. היה כמה וכמה ניסיונות לעם ישראל משמיים. נתנו כמה אפשרויות לעם ישראל להתגבר על הדבר הזה, ועם ישראל לא הצליח לעמוד בניסיונות האלה. הניסיון האחרון של כלל עם ישראל היה למעשה תחילת המגילה, מגילת אסתר. איך מתחילה מגילת אסתר? על הסיפור של הסעודה שעשה אחשוורוש. תשימו לב, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, ועיקר תפארת גדולתו, ימים רבים, 80 ומעט יום. זה צריך, את הפסוק הזה, חייבים להפיץ בכל המסיבות טבע. להראות לכל האנשים של המסיבות טבע, להראות להם איפה הם אוחזים. מי עושה היום מסיבה טבע? 180 יום. אחר כך, אחרי כל ה-180 יום, עוד 7 ימים. זאת אומרת, עולים עכשיו לעוד מדרגה של מסיבה. השבעה ימים שצריכים לסיים את כל ה-180 יום. סך הכל הוא עשה 187 יום מסיבה. ומה היה במסיבה? זה המגילה פותחת בלתאר לנו את מה הוא עשה. קודם כל, זה היה בחצר גינת ביתן המלך. אז היו חלק בחצר, חלק בגינה, חלק בביתן, חלק עם המלך. זה 4 מדרגות כנגד העולם העשייה, היצירה, הבריאה והצילות. שם עשה שם את כל העולמות, אחשוורוש. איך זה היה? כרפס תחלת, אחוז בחבלי בוט וארגמן, עגלי כסף ועמודי 6. הוא הביא לשם את הבדים הכי יקרים בעולם. את כל הגינה והחצר והביטנים, איפה שהיו, הוא הקיף את זה בבדים הכי יקרים בעולם. איפה יושבים? מיטות זהב הכסף. לא יש ממל כיסאות רגילים. כל הכיסאות, היו שם אלפים, לא אלפים, רבבות של אנשים, רק יהודים היו בסעודה, 18,500 יהודים היו בסעודה הזאת. אז כתוב, כל אחד ישב שם על מיטות, הכוונה זה כיסאות מאוד מאוד נוחים, מעשויים מזהב וכסף. הרצפה, בת ושש ודר וסוחרת. זה היה רצפה מהשיש ומהאבנים הכי יקרות שיש בעולם. זה היה כל כך עשיר. והשקעות, היו שותים במה? בכלי זהב, ויין המלכות רב, והשתייה כדת אין עושד, וכולי וכולי. אז כזה משתה 187 יום הוא עשה. לכאורה הוא הזמין את היהודים, היהודים באו, למרות שמרדכי אמר לעם ישראל שהיה בשושן, היו 18,500 יהודים. הוא אמר להם אל תלכו לסעודה, אבל הם פחדו מהאחשוורוש, הם הלכו לסעודה. הגמרא, רבי שמעון בר יוחאי, למעשה תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, כתוב בגמרא במסכת מגילה, אמרו מפני מה קיבל אמן את הכוח לגזור, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? מפני שנהנו בסעודה הזאת. מה היה בסעודה הזאת? שימו לב, לא כתוב שהם עשו איזה עבירה בסעודה. אבל אם הם היו עושים עבירה, אז היה כתוב בגמרא, עשו עבירות. לא כתוב שהם עשו עבירות, רק נהנו בסעודתו. מה הכוונה נהנו? זה היה, קודם כל, צריך לדעת,
היה שם את ההכשרים, המאכלים הכי כשרים, גם ספרדים, גם אשכנזים וגם סאטמר היו יכולים לאכול שם. היה שם בדץ שושן, האחראי על הכשרות היה מרדכי בעצמו, הכל, עיינות היו עיינות הכי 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 כשרים, לא היה שם שום יין של נסך, הכל שם היה בכשרות. ביום הראשון שהגיעו היו מלצרים, הם יודעים, אחשוורוש והמן שארגנו את הסעודה, יודעים שעם ישראל מקפיד על צניעות, אז היו רק מלצרים שקיבלו אותם, בשיא הצניעות, יושבים על כיסאות של כסף וזהב, מוזיקה חסידית, אברהם פריד, הכל הכל בשיא הכשרות, אין שום זה, אין שם שום דבר פסול בדבר, באירוע הזה, הפוך. אבל כמה ימים, עם ישראל, כלל עם ישראל היה שבוע ימים, אחרי יומיים פתאום ראו, בכל אופן, כמה מלצרים יכולים לעבוד? מלצרים יכולים לעבוד, שבוע ימים יעבדו בלי הפסקה, מחליפים משמרות, לא היה לו מספיק מלצרים, אז הביא מלצריות, אבל הם הלכו עם שלים, שלים, רעלה, אז לא ראו שום דבר, בשיא הצניעות, עוד יומיים היו שם מלצריות בשיא הצניעות, אבל אנחנו יכולים להבין, ארבעה ימים יושבים על כיסאות של כסף וזהב, שומעים מוזיקה, שותים יין הכי טוב בעולם, אוכלים את המאכלים הכי טובים בעולם, אחרי ארבעה ימים אפשר גם להביא מלצריות לא צנועות. ככה עשה אחשוורוש, התחיל להעביר לשם מלצריות לא צנועות, המוזיקה התחילה קצת להתחלף, התחילה לעבור ממוזיקה של חסידית לאיזה רוקנרול, מה קרה? זה לא, בהתחלה זה גם היה בלי מילים, זה רק היה ניגונים. כך הגמרא אומרת, על מה היה הקדוש ברוך הוא הקפיד? הקדוש ברוך הוא הקפיד שאתם הולכים למסיבה, הכל כשר שם, אבל תסתכלו באיזה מציאות אתם נמצאים. אתם נמצאים במציאות של גויים גמורים, שמכניסים בכם את כל הרעל שלהם. על זה הייתה הקפדה, זה דעת תלמידי רבי שמעון בר יוחאי, שעל זה הייתה הקפדה של הקדוש ברוך הוא, שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אבל זה היה למעשה כבר חותמת של תקופה שלמה. חותמת של תקופה שלמה, שעם ישראל נמשך אחרי כל האהבות, כל המציאות של בבל, כל התאוות ושדיברנו קודם לכן. ואז עם ישראל בעצמו כבר לא יכול לתקן את זה. לא יכל לתקן את הבחינה של האהבות הנפולות, מדוע? כי יש כלל. ברגע שמגיעים ל-50 שערי תאומה, 50 שערי תאומה, פירוש הדבר, אדם בכוח עצמו לא יכול לצאת מהמקום הזה. כבר ההתחברות של האדם עם התאוות, עם הכבוד, עם הממון, עם היופי של העולם הזה, הוא כבר בבחינה כזאת שאדם לא יכול בכוחות עצמו לצאת משם. היום יש לנו מושג מאוד מאוד נפוץ על הדבר הזה. מה זה? שאדם מתחבר עם כוח של תאומה שאין בכוחו לצאת מהמקום הזה. מה זה? מה זה הדבר הזה? אנחנו קוראים לזה היום התמכרות. מה זה התמכרות? התמכרות זה כשאדם מגיע למצב שאין לו כוחות בנפש להתגבר על החיבור שלו עם איזושהי תאווה או עם איזושהי מידה רע. התאווה, מדוע זה כך? מכיוון שאחד מתכונות הנפש של האדם זה שהתענוג מקשר את הנפש עם סיבת התענוג. אם יש עוגת קצפת והיא גורמת לבן אדם מסוים תענוג, אז אם פעם אחת הוא אכל אותה, הוא כבר ירצה אותה, אבל הוא יכול להתגבר. אבל ביום השני, אם כל יום בשעה 4 ייתנו לו את העוגת קצפת, אחרי 30 יום, והוא רחום יכפר עוון על מי שלא ייתן לו את העוגת קצפת. למה? הוא כבר לא יכול להתגבר על החיבור שלו עם התענוג של העוגת קצפת. זה ה-50 שערי תאומה, וזה הסוד של ההתמכרות. זה חיבור של הנפש עם סיבת התענוג. יש מצב, זה מה שחזל אומרים, 50 שערי תאומה, אדם כבר לא יכול לצאת בכוח עצמו. אין לו את הכוח. ואז, אם אדם לא יכול לצאת, אז מה נעשה? אז האדם לכאורה עבוד שם. אבל יש לנו כלל גדול, שזה נקרא כל ישראל ערבים זה לזה. על ידי שיהודי אחר יעשה עבודה, יכולים להוציא עכשיו בן אדם שלא יכול לצאת בכוח עצמו. ואז, מכיוון שכלל עם ישראל ירדו למקום הזה, לכן היה חייב להיות צדיק שיכנס לתוך ה-50 שערי תאומה, והוא יעבור שם ויעמוד בניסיונות של ה-50 שערי תאומה, וזה לא, מאוד מאוד לא פשוט לעמוד בתוך הניסיונות של ה-50 שערי תאומה, ועל ידי שהוא יעמוד בזה, על ידי זה הוא יכול להוציא עכשיו את כל עם ישראל מזה.
זה הבחינה, יש צדיק אחד שיכול לרדת לכל החמישים שערי טומאה של כל של כלל ישראל. לפעמים יש אצלנו בחינה קצת אחרת שבאופן פרטי מורידים אותנו קצת לתוך חמישים שערי טומאה. וזה נראה את זה בהמשך את הבחינה הזאת. אז מה, מי זה היה הצדיק שהיה צריך לרדת לתוך החמישים שערי טומאה ולהציל, ועל ידי העבודה שלו להציל את כלל עם ישראל? אז זה, אומר הזוהר הקדוש, זה היה העבודה של אסתר המלכה. כל העבודה של אסתר המלכה זה היה הבחינה הזאת, מכיוון שעם ישראל כבר לא יכל לתקן את הירידה הזאת למקום הזה, לכן הקדוש ברוך הוא שלח את אסתר המלכה כדי שהיא תעשה את העבודה הזאת. כתוב, אחרי שהחשברוש הרג את בשתי, זה היה בשבת, היה שיקור, הרג אותה, קם ביום ראשון בבוקר, הוא ראה, שאל, איפה בשתי? אמרו לו, הרגת אותה. נכנס לדיכאון. נכנס דיכאונות, שלחו אותו לפסיכולוגים בשושן. אמרו לו, אל תהיה ברגשות אשמה, יכול להיות שזה לטובה, אתה לא יודע, הכל משביים. אמר, טוב, עכשיו איך, מה עושים? אמרו לו, יועציו, מה, מלך, מה אתה דואג? בוא נלך להביא לך עכשיו, נביא לך עכשיו כמה אלפים של נשים, מי שתרצה, מי שתמצא חן בעיניך, אותה תיקח לאישה. מיד כתוב שהרצים יצאו מפני המלך לחפש אישה לאחשוורוש. הפלא הגדול, שהגיעו גם לבית של מרדכי, עשו שם החיפוש, מצאו את אסתר. הביאו את אסתר, ועל זה כתוב במגילה, ויואב המלך את אסתר המלכה מכל הנשים. אחשוורוש התאהב באסתר, לא, עכשיו אסתר זה, שיביתי אסתר לנגדי תמיד, אחשוורוש מקיים. ואסתר, תכף נראה, גם שתקנית, אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה, היא בקושי מדברת איתו, אבל הוא כבר לא יכול בלעדיה, אחשוורוש. מה הפלא פה? וזה למעשה רשי במגילה מביא את הפליאה הזאת. מי זאת הייתה אסתר? כתוב שאסתר הייתה צדיקה בבחינת שרה ממנו. אסתר, הייתה צדיקה נוראית מאוד. עד כמה? כתוב בתרגום, זה נקרא התרגום השני. יש כמה תרגומים, התרגום השני של מגילת אסתר, כתוב, דבר ראשון, בת כמה הייתה אסתר כשהיא נלקחה לאחשוורוש? הייתה בת 75 אסתר. אז איך הוא אהב אותה? בסדר, זה לא כל כך קושייה. הקדוש ברוך הוא הוריד עליה חוט של חן וחסדים. אז כתוב, וכל מי שראה את אסתר אהב אותה. זה היה אור רוחני על אסתר. אז הוא התאהב בה. אבל הקושייה יותר גדולה, ורשי מביא שזה היה קושייה של מרדכי. מה לצדק את זו בחדר משכבו של הראל? משמיים. הקושייה של מרדכי הייתה על הקדוש ברוך הוא. הוא שאל את עצמו את השאלה, איך קורה שהקדוש ברוך הוא לוקח צדיקה כזאת, שכתוב בתרגום השני, שאסתר מעולם, כל ימי חיה לא ראתה פני גבר. היא לא הייתה יוצאת לרחוב. אם הייתה מוכרחה לצאת לרחוב, אתם יודעים איך הייתה, מה היו רואים? אוהל. הייתה הולכת עם ארבע רעלות עליה, הייתה מכסה את עצמה. רק לא שאף אחד לא יראה אותה, היא לא ראתה פני גבר כל ימי חיה. חוץ ממרדכי, כתוב בתרגום, היא הייתה כזאת צדיקה. מרדכי היה בתמיה, מה לצדק את זו בחדר משכבו של הראל? אומר רשי, זה מדרש חזל, אומר רשי, אמר מרדכי, לא נעשה כזה דבר מוזר, אלא כדי להביא ישועה לעם ישראל. אם אין פה עניין של ישועה של כלל ישראל, הקדוש ברוך הוא לא היה מסובב סיבות שצדיקה כזאת תיכנס לחדר משכבו של הראל. והיה לאסתר עבודה מאוד מאוד גדולה בארמון של אחשוורוש. בוא נתבונן קצת בעבודה של אסתר. דבר ראשון, אמרנו קודם לכן של מרדכי, כשהוא נלחם כנגד הפחד, היו שני שלבים. שלב ראשון שנקרא חיצוני, שלב שני שנקרא פנימי. כך אצל אסתר גם היו שני שלבים. כל המציאות וכל זה במגילה. בזמן, כל זמן שאסתר הייתה בארמון של אחשוורוש, זה היה שני שלבים. בשתי בחינות היה לה עבודה ובירור לאסתר בתוך הארמון של אחשוורוש. דבר ראשון, אסתר נלקחה לארמון של אחשוורוש, ג' 1400, זה בדיוק לפני 2376 שנה, ואם אנחנו רוצים עוד יותר לדייק, בחודשיים. למה בחודשיים? כי עכשיו אנחנו בחודש אדר, והיא נלקחה בחודש טבת. לפני חודשיים זה היה, טבת שבט אדר. אז לפני 2376 שנה, בחודשיים נלקחה אסתר לחצר לבית אחשוורוש. עד שהיה כל הסיפור עם המן שהוא גזר את הגזרו להשמיד, להרוג ולאבד, והיא הלכה עוד פעם לאחשוורוש, אסתר עכשיו ביוזמתה, לקחו 5 שנים. זאת אומרת, עד ג' 1405, 5 שנים,
אסתר המלכה, היא המלכה, היא שולטת שם, הכל המדינה, הכל מתנהל על מי מנוחות, הכל בשקט ובשלווה. מהי עבודתה, מה העבודה של אסתר? אסתר, דבר ראשון, צריך לדעת. רשי אומר, מה לצדק את זו בחדר משכבו של הראל? איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא לקח צדיקה כזאת ויביא אותה לחדר משכבו של הראל? זה הקושייה. ידוע שכבר חז"ל וגם הראשונים והמפרשים מרבים לתרץ ולהסביר את השאלה הזאת, איך אסתר התנהגה עם אחשוורוש, בעניין של להיות בחדר משכבו של הראל. שאלה גדולה מאוד. התשובה הנכונה מכל זה, זה תשובה שהזוהר הקדוש אומר, רבנו ארי מרחיב בדבר הזה, ושמה למעשה זה מיישב את כל השיטות ואת כל הספקות שיש לנו בדבר הזה. מדוע? מכיוון שכשיש לנו ספקות בפירושים בתורת הנגלה, צריך לדעת תורת הסוד מסבירה לנו. היא מתרצת לנו, מסבירה לנו את הספקות שיש לנו בתורת הנגלה. לכן מסביר רבנו ארי הקדוש בספר שנקרא עץ חיים, שער ממתת, שם כותב רבנו ארי הקדוש, מרדכי באותה תקופה הוא היה צדיק מאוד גדול, הוא היה נביא, בעל רוח הקודש, והיה מותר אז להשתמש בקבלה מעשית. מרדכי לימד את אסתר לעשות דברים בקבלה מעשית. מה הוא לימד אותה? כל זה כתוב בעץ חיים. אומר רבנו ארי, שכל אדם, כל אחד מאיתנו, מורכב משתי חלקים עיקריים. אחד, ברוחניות הכוונה. אחד זה הגוף והנפש הבהמית, שזה כל היצר הרע ותאוות ורצונות העולם הזה. והבחינה השנייה, יש בתוכנו, ברוך השם, נשמה אלוקית. זה הטוב שבתוכנו, היצר הטוב. כל המציאות של העולם הזה, לעולם זה מלחמה בין הנפש הבהמית לבין הנשמה האלוקית. מצד הנשמה האלוקית אנחנו רוצים את הטוב, אנחנו רוצים את האמת. מצד הנפש הבהמית אנחנו רוצים את העולם הזה. את כל התאוות, את כל השיגונות, כל התענוגים של העולם הזה. כל המציאות של העולם, של העולם הזה, זה המלחמה בין שתי הבחינות האלה. אומר רבנו ארי הקדוש, מרדכי לימד את אסתר, הוא לימד את אסתר לעשות פעולה, זה על ידי שמות קדושים, ייחודים, כוונות, תפילות מיוחדות, לקחת את הנשמה האלוקית שבתוכה, להוציא אותה החוצה. יש כזה בחינה. אסתר ידע לעשות איזושהי פעולה, והנשמה, החלק האלוקי שבתוכה, הסתלק. הסתלק? לאן הסתלק? אומר רבנו ארי, הלכה, באותו זמן, מתי היא עשתה את הפעולה הזאת? לא כל הזמן. מתי שהחשברוש היה קורא לה, אסתר אני מתגעגע אלייך, היה שלח לה זר פרחים, אסתר תבואי אליי אלייך, אני מחכה לך, אני מתגעגע אלייך, אז מה הייתה עושה אסתר? אסתר הייתה הולכת, מתקשטת, איך שהייתה צריכה ללכת לאחשוורוש, הייתה עושה פעולה, הנשמה האלוקית שבאה מסתלקת, מה היא עושה בינתיים, הנשמה האלוקית? הולכת לגן עדן תחתון, יושבת שם עם הצדיקים, מתחזקת, דיבורים של אמונה, התבודדות, תפילה וגן עדן תחתון, ועתיים הגוף עם הנפש הבהמית היה הולך לאחשוורוש. מסביר רבנו ארי הקדוש שכל הפגם של התאוות שמגיעים אל האדם זה רק במקום שבתוך העבירה או בתוך התאווה יש את הנשמה האלוקית. אבל אם אין את הנשמה האלוקית אז זה סתם נפש בהמית וגוף. זה המציאות שלהם עבירות ותאוות. זה לא עכשיו איזה חידוש. זה המציאות שלהם. לכן מה שאנחנו צריכים לתקן זה שהנשמה האלוקית קיבלה תענוג של העולם הזה. אבל אם הנשמה האלוקית של אסתר, עכשיו, היא לא נמצאת שמה, היא הלכה לגן עדן תחתון, ללמוד תורה, לעשות התבודדות. היא אמרה, אני רוצה שהחשבוש יהיה עם הגוף הזה, זה 8 שעות, אני עושה 8 שעות התבודדות. בגן עדן יש שם עצים, שם זה, יש שם אור, אור רוחני שם, אפשר לקבל התבודדויות נפלאות שם. היא הלכה לשם, הייתה חוזרת, הגוף היה חוזר, אז אומר הבן אורי, הנשמה הייתה חוזרת, הייתה חוזרת לתוכה. לכן, בבחינה הזאת, לאסתר, לא היה ניסיון, לא היה לה ניסיון עם חדר משכבו של הראל. שם היא בכלל לא הייתה במקום הזה. הנשמה האלוקית הסתלקה, לא משנה מה שהוא יעשה, אחשוורוש. היא לא שם, היא לא נמצאת שם במקום הזה. אבל מה היה הניסיון של אסתר? במשך כל שער הזמן, כל שער היום. מדוע? במשך היום, עכשיו, היא ביחד, הנשמה האלוקית, הנפש הבהמית, הגוף. אחשוורוש מאוד אהב את אסתר. מה הוא היה עושה? כל הזמן שולח לה מתנות. שולח לה את התכשיטים הכי יפים בעולם. לא, היה לוקח את הצורפים, את היעלומים, את הזהב, היה עושה מזה תכשיטים הכי יפים, הבגדים הכי יפים בעולם, המאכלים, הכרכרות עם סוסים, מסיבות, מה שאת...
אומר לה, אסתר, כל מה שאת רוצה, כל מה שאת רוצה, רק תגידי. היא אומרת, אסתר, אמרת, אני לא צריכה שום דבר, אישה צנועה. הוא שולח לה. אומר, כתוב בספרים דבר נורא. הרי ידוע, טבע האדם בכלל, ואישה בפרט, רואים? היא רואה תכשיטים כל כך יפים, טבע האדם זה ליהנות מהתכשיטים האלה. לא לעשות שום דבר. לא, היא לא גוזלת, לא גונבת, לא, רק ליהנות מהתכשיטים האלה. לקחת תכשיט, כאלה יעלומים, כזה זהב, להסתכל עליו ולהגיד, תכשיט יפה. מה העבודה של אסתר? אסתר זה מה שמרדכי מלמד אותה. מרדכי מלמד אותה יסוד מאוד גדול. אסתר, אסור לך לקבל הנאה מהקליפה, אפילו לא כחוט השערה. אפילו טיפה הנאה, לא עבירה, שום דבר, אין פה שום בעיה. הכל זה, הוא נותן לה את זה, זה הכל שלו, מותר לו לתת לה את זה, הכל בסדר. אבל מרדכי לימד את אסתר יסוד מאוד גדול. איך כוח הטומאה מתחיל להיאחז ולהתאפס באדם? זה לא בעבירות. עבירות זה עוד שלבים, יש לו עוד דרך ארוכה עד עבירות. ברגע שאנחנו נותנים לעולם הזה, לכן של העולם הזה, אנחנו נותנים לזה, אנחנו מתקשרים מזה, מתפעלים מהדבר הזה, אנחנו כבר מתחילים להתחבר ולהתקשר עם כוח הטומאה. דוגמה לדבר. אדם, זה מקרה שמישהו סיפר לי לפני כמה שנים, היה אברך בקריאת ספר, אומר לי, תראה, יום אחד יצאתי מהלימוד בערב, כל היום ברוך השם למדתי גמרא, כותב מוהר"ן, ואז היה איזה יום רוחני, אומר, הייתי בכולל, הייתי חצי מלאך, לא, סליחה, מחילה, הוא היה 80%, 90% מלאך. אומר, לא הוגשתי את העולם הזה, אומר, איפה הייתי? הייתי בכאלה עולמות רוחנים. יצאתי מהכולל, יש לי איזה 10 דקות ללכת הביתה, הלכתי הביתה, ליד הבית, אומר, בדיוק חנתה BMW חדשה, אז היה 2013, 2000, נגיד 2016, BMW חדשה, אומר, איך שאני רואה את ה-BMW הזאת, ישר, פסוק, כי אני כל כולי בתוך התורה, לכן עלה לי מיד פסוק. עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. איזה BMW, צבע כסף. אומר, ישר אני מסתכל על הריפוד, מחשבים, אומר, איזה ניקלים בגלגלים, היא הייתה חדשה. אומר, אני לא שמתי לב, אני כבר עושה 7 הקפות של יהושע בילוז, סביב חובות ירוחה, אני עושה סביב ה-BMW. אומר, 10 דקות אחרי זה, כל שאלה שתשאל אותי על ה-BMW, אני אומר לך את זה מיד, בעל פה, אני אומר לך את זה. זה העבודה, זה מה שמרדכי אומר לאסתר. אסתר, מזה תיזהרי. תיזהרי מהנקודה הזאת, לא לתת אפילו כחוט השערה של הנאה לכל מה שהוא נותן לך. מדוע? ברגע שתתני הנאה, את כבר מתחילה להתחבר איתו. את מתחילה כבר להתקשר איתו. כל העבודה של היצר, היום אפשר לראות את זה. תשימו לב, כל העולם מלא, צלילים, צבעים, ריחות, מראות, החלונות, כל הזמן נפתחים חלונות חדשים. רק תעבור עם האצבע, כי פעם היית צריך תקתק וזה, אז ראו שזה, זה נקרא ביטול טומאה. ביטול, זה ביטול זבב, עד שמקישים על המקשים. היום זה ככה, אתה רק מזיז את האצבע, אתה יכול לעבור לכל ההיכלות של ה-50 שערי טומאה. כמה שיותר מהר. לפני כמה שנים הגעתי לשיעור פה בחולון, ראיתי שלט בכניסה לחולון, שלט ענק, שלט ענק, כתוב שם גלישה מהירה. הסתכלתי, מה הכוונה גלישה מהירה? לא הבנתי מה הם מתכוונים. ראיתי, הבטיחו אז, היה לפני כמה שנים, 4-5 שנים, הבטיחו שתוך 3.5 שניות אתה נמצא בכל האתרים. מה הכוונה? זה לא סתם גלישה, גלישה זה למטה, גולשים למטה. זה מבטיחים לך 3.5 שניות, אתה לא תבטל לשנייה חתומה. זה לעומת זה עשה אלוקים. יש עניין לא לבטל תורה, בא היצר אומר, יש עניין לא לבטל טומאה. בוא תתחבר איתי. רגע, מה, אתה שומר על העיניים, אתה שומר על צניות? מעולה. אז אל תיכנס לאתרים לא טובים. נעשה לך אתרים כשרים. היצר לא צריך דווקא את העבירות. הוא לא תופס את האדם בעבירות. הוא תופס את האדם באהבות של העולם הזה. כשהאדם מתחיל להיכנס לזה, זה לאט לאט, אנחנו לא יודעים את זה. מה הוא עושה? כל הנאה שאנחנו מקבלים מהיצר הרע, לא בעבירות, רק מדברים יפים. מישהו אמר לי, אתה יודע, אני סיפר לי לפני כמה זמן, אומר, אני עובר ברחוב, שמתי לב, נדמה לי, אני הולך נניח 300 מטר, אני צריך להגיע ממקום למקום. אומר, נדמה לי ככה, שאיך שאני אגיע למקום שאני צריך להגיע אליו,
יעמוד מישהו ויחייב אותי למסור דוח על כל מי שהלך ברחוב. אז כל ה-300 מטר אני רק הולך ומסתכל, לא להפסיד שום תנועה ברחוב. כמובן שהוא התכוון על העניין של שמירת העיניים. אז אמר את זה בבדיחותה. אז היצר הרע רוצה לחבר אותנו ולקשר אותנו, דבר ראשון, תאהב את העולם הזה, לא את העבירות, רק תאהב את העולם הזה. מה הבעיה? אתה תראה לי פסוק, או משנה, או גמרא, או שולחן ערוך, שכתוב שאדם יש איסור להתחבר עם המרצדס, 2016. באהבה הכוונה, בהתחברות, בהתקשרות. להגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם כל המכוניות, בפרט כל אחד לפי המכונית שלו. BMW, מרצדס, התקשרות. כל אחד לפי הבחינה שלו. איפה? תראה לי סעיף אחד בשולחן ערוך שכתוב שזה איסור. זה מרדכי אומר לאסתר. תדעי לך אסתר, אם תקבלי הנאה, את כבר תחתיו. אבל אם את עסקי לא לקבל הנאה משום דבר, ממה שהוא נותן לך, תקבלי, אין לך ברירה. את חייבת לקבל את זה. כי את עכשיו המלכה, את אשתו, את חייבת ללכת עם תכשיטים, עם שמלות הכי יפות בעולם, אבל אל תקבלי מזה שום הנאה. זה מרדכי לימד את אסתר את הנקודה הזאת. אבל אם אנחנו נתבונן קצת בעצמנו, בנפש האדם, איך יכול להיות שאדם לא יקבל הנאה מהעולם הזה? איך אדם יכול לא לקבל הנאה מהעולם הזה? זה, הרי אנחנו יודעים, אם אנחנו קצת מכירים את עצמנו, איך שאדם רואה רק שעון יפה, מחשב יפה, איזה אייפון, מה שמרצית שם, וכן הלאה וכן הלאה, מיד אנחנו מרגישים התחברות עם זה, מיד מרגישים הנאה. איך בן אדם יכול להיות במציאות שלא יהיה לו שום הנאה מהדברים האלה? זה אסתר שאלה את מרדכי. זה מה ש... כי הם היו באומן ביחד. מרדכי ואסתר היו הם נסו לאומן ביחד. ואז באומן היה להם שיחות התחזקות ביחד, והיא שאלה אותו את השאלה הזאת. אז מישהו אמר לי, מה אתם ממציאים שהייתה באומן? מה זה הדבר הזה? לפני כמה זמן, מישהו שאל אותי, איזה המצאה? אמרתי לו, זה המצאה? כתוב במגילה. זה פסוק מפורש במגילה. ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. כתוב במגילה שהייתה איתה באומן. זה פורש. אז לפני כמה ימים אמרתי את זה בשיעור, אז מישהו אמר לי בשיעור, איך זה יכול להיות שהם היו באומן? רבי נחמן חי לפני 200 שנה, הם חיו לפני 2300 שנה. אמרתי, זה באמת קושייה, אבל כתוב שהם היו באומן. אז קושייה. מרדכי מלמד את אסתר דבר גדול מאוד בדבר הזה. וזה העצה שרבנו מלמד אותנו, מחאה ורצונות. באמת, אין אדם לא שליט על הנפש שלו, שלא ליהנות מהעולם הזה. צריך לדעת, אין מציאות כזאת. אדם, כתוב, יש מדרש רבה, אומר, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו. אין... מסביר... רבי צדוק, הכהן מסביר את המדרש הזה, והוא אומר, אחרי חטא אדם הראשון, נכנס בנו הרצון וקבלת הנאה מהעולם הזה, ולא יעזור שום דבר. זאת אומרת, יש אפילו הצדיקים, זה מה שהגמרא אומרת, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו, בדברים של תאוות העולם הזה. אדם לא יכול שלא לקבל הנאה מהנאות העולם הזה. זה המדרש. מי זה החסיד שבחסידים? שהמדרש אומר שהוא מכוון להנאתו, אומר המדרש שזה נאמר על ישי. ישי אביו של דוד המלך. כתוב, חז"ל אומרים, ישי מת בעטיו של נחש. מה הכוונה הוא מת בעטיו של נחש? תודה רבה. ישי מת בעטיו של נחש. מה הכוונה בעטיו של נחש? אומרים חז"ל, לישי לא היה שום אבון כל ימי חייו. זה היה אחד מעשרה צדיקים היחידים בכל הדורות, שאפילו אבון אחד, קל שבקלים, לא היה לו. איזה צדיק היה ישי? זכה גם להוליד את דוד המלך. עליו, אומרים חז"ל, אפילו חסיד שבחסידים, כמובן ישי, גם כן, שהוא נהנה מהעולם הזה, הוא מכוון להנאה שלו, ולא מכוון לשם שמיים בדבר הזה. אז אם כך, אז איך אסתר יכלה לעשות את העבודה הזאת? יש פה תכשיט, כל העולם הזה, בשיא היופי שלו, בשיא הפאר שלו, הכל מגישים לה, כופים את זה עליה. מה אסתר עושה? זה מה שמרדכי לימד את אסתר. אומר לה, אסתר, את לא יכולה לעמוד בזה. מה את כן יכולה לעשות? כל הזמן לדבר עם הקדוש ברוך הוא.
תעלי את כל המציאות, תעלי את כל המציאות לדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. ותגידי לו את, תגידי תגידי לקדוש ברוך הוא, המלך, כל יום תעשי לא, אז בגלל שהייתה אצל החשברות, שהיא לא הייתה יכולה להסתפק בשעה התבודדות, היא עשתה, עושה כל יום 3 שעות התבודדות, בבוקר, בצהריים ובלילה, בחצות, הייתה חייבת לעשות התבודדות כל לילה, כל יום, הייתה עושה התבודדות, היא מדברת עם הקדוש ברוך הוא, והיא אומרת לו, הקדוש ברוך הוא שלח לי עכשיו תכשיט, אני אומרת לך את האמת, לא ראיתי כזה תכשיט בעולם, אין, מבריאת העולם לא הורדת כזה תכשיט לעולם, תראה מה, איזה יהלומים נתת לו, איזה זהב נתת לו, אני מרגישה שאני נהנית מזה, תרחם עליי, תעזור לי לא ליהנות מזה, אני לא רוצה ליהנות מזה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, אם אדם הולך עם הנקודה הזאת, ובפרט שמתגבר הרצון והפיתויים של האדם מהעולם הזה מתגברים עליו, אין מציאות שאנחנו לא נהנה, לכן מה צריך לעשות? לקחת את כל מה שאנחנו מרגישים, להעלות את זה לשיחה עם הקדוש ברוך הוא. ועיקר השיחה זה מחה, אני לא רוצה את הענה הזאת. כל הזמן למחות כנגד זה. אם אדם זוכה ללכת עם זה, לאורך ימים, זה עבודה, לכן 5 שנים היא, אתה צריך לעשות את העבודה הזאת, אז הוא יזכה להרגיש את העולם הזה, הוא יזכה להגיע לבחינה שהוא יראה את העולם הזה כמו נחשים ועקרבים. עכשיו הוא הביא לה צמיד, הביא לה איזה שרשרת, מחרוזת יפה, היא חייבת לשים את זה על עצמה, מה היא מרגישה שהיא שמה על עצמה? נחשים. היא שמה עכשיו איזה נחש יפה על הצוואר שלה. אדם יכול, כל אדם יכול לזכות להגיע להרגשה כזאת. אבל אי אפשר להגיע להרגשה הזאת רק על ידי ריבוי של הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. כי אין עצה ואין תבונה כנגד זה, בדבר הזה. מדוע? כי מוטבע בתוכנו במקום כל כך עמוק, הרצון לקבל הנאה מהעולם הזה, מכל מיני בחינות בעולם הזה, זה כל כך חזק, כל כך עמוק בתוכנו, שאנחנו, אין בכוחנו להשתחרר מזה. אנחנו לא מדברים על עבירות, גם בדברי היתר. אז לכן, רבנו מגלה לנו, שזה היה הבחינה הראשונה של העבודה של אסתר. היה לעשות את העבודה של ההתבודדות, רצונות מחאה, לדבר כל הזמן עם הקדוש ברוך הוא, ולא להתבייש, גם להגיד לקדוש ברוך הוא, נכשלתי. הנה, עכשיו נהניתי מהעולם הזה. לכן אסתר, כתוב, חז"ל שואלים, אסתר מן התורה מניין, שנאמר ביום ההוא, אסתר אסתר פניי מהם. היה אסתר, אסתר נקראת על שם ההסתרה. וחז"ל אומרים שהדור שלנו זה אסתר אסתר פניי. לכן כל מה שעבר על אסתר, זה עובר על כל הנשמות של הדור שלנו. היא נקראת שורש, כל הנשמות של הדור שלנו, והעבודה שלה זה עבודה שלנו. היא פילסה לנו דרך בדבר הזה. והדבר הראשון, הדרך הראשונה, אסתר עומדת במחאה. אני לא רוצה ליהנות מהעולם הזה. קבלת תכשיטים, קבלת דברים יפים, כל הזמן היא לוקחת את כל העולם הזה, ומעלה את זה בדיבור אל הקדוש ברוך הוא. וזה התיקון הראשון של העולם. התיקון הראשון של העולם זה, שאדם לוקח את המציאות של העולם, לא מפחד, ולא לדאוג. היום, בוודאי, שאנחנו לא במדרגה של אסתר, ובוודאי שאנחנו כל שנייה נהנים מאלף דברים של העולם הזה. זה המציאות האמיתית שלנו. אבל גם הקדוש ברוך הוא יודע את זה. לכן אנחנו צריכים לדעת, פה אנחנו נמצאים, מה אנחנו יכולים לעשות? לדעת, יש לנו את החבר הכי טוב בעולם. הקדוש ברוך הוא קורא לנו, אחי ורעי. רק הוא יכול לעזור לנו. הוא רוצה מאיתנו את הדיבורים, על ידי הדיבורים, הוא יעלה אותנו מהמקום הזה. והקדוש ברוך הוא יכול לעלות אותנו מהמקום הזה. זה הבחינה הראשונה של העבודה של אסתר. אבל ברגע שנגזרה הגזרה, המן בא לחשברוש ואמר לו, בוא נגזור גזרה להשמיד, להרוג ולאבד, בעזרת השם, נדבר על זה, מה זה היה, כי זה מהלך שלם, הסכים איתו החשברוש, הסכים איתו על הדבר הזה, ויצאו האגרות להשמיד, להרוג ולאבד, פה מתחיל מהלך חדש של כל העבודה של אסתר. בוא נתבונן קצת בזמן שזה קרה. מתי נשלחו האגרות? המן בא לאחשוורוש, אמר לו ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, דתנו לא שומעים, ועוד דיבר הרבה לשון הרע על עם ישראל, המן, הגמרא אומרת אין מומחה כמוהו בלהגיד לשון הרע על עם ישראל, אחשוורוש הסכים איתו, מה שאתה רוצה, נתן לו את הטבעת שלו, אמר לו, אתה רוצה להשמיד אותם? כך, העם ברשותך, תעשה לו מה שאתה רוצה. המן הוציא אגרות, חתומות בטבעת המלך, וכל החתום בטבעת המלך אין להשיב. להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי. האגרות יצאו בי' ג' בניסן. מה זה י' ג' בניסן? יום אחד לפני ליל הסדר. בי' ד' זה ערב פסח, בלילה.
בלילה זה של, בלילה של ליל הסדר, יום אחד לפני ליל הסדר, אמן שלח את האגרות. אף אחד לא ידע מזה, בגלל שזה היה בן אחשוורוש ובן אמן, והוא שלח את השליחים מחוץ לשושן, בשושן הבירה, הוא שלח אותם. ומרדכי ידע כל אשר נעשה בשער המלך, אליהו הנביא בא וגילה לו את הגזרה הזאת. בי"ד בניסן בבוקר, מרדכי שלח שליח אל אסתר, הוא אמר לה, אסתר נגזרה גזרה, לכי למלך לבטל את הגזרה. שאסתר שמע את זה, זה היה בערב פסח, כתוב שהיא בדיוק ביירה את החמץ, אסתר, אז אסתר אמרה לו, איך אני אלך למלך, הוא לא קרא לי, וכל מי שלא נקרא אל המלך, אחד דתו להמית, אם לא יושיט לו, אלא אם כן מושיט לו המלך את שרבית הזהב. היא אמרה לו, אתה מכניס אותי לסכנת חיים, מה אמר לה, אמר מרדכי, מי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות, ואם את לא הולכת, את ובית אביך תובדו. מקלל אותה, מרדכי, הוא היה בעלה, היה צדיק, הוא אומר לה, את מה את מתבקחת איתי? את לא, אני אומר לך ללכת עכשיו לאחשוורוש. אמרה לו, אם כך, אלך אל המלך אשר לא כדעת, וכאשר עבדתי, עבדתי. בפשטות, השיחה בין אסתר לבין אחשוורוש, הייתה זה שהיא פחדה. אבל צריך לדעת, אסתר הייתה כזאת צדיקה גדולה, בוודאי שהיא לא פחדה שאחשוורוש יהרוג אותה. אין לאסתר בעיה למות בשביל עם ישראל. זה ודאי, הייתה במדרגה כל כך גבוהה שאין לה את הבעיה הזאת. מה אסתר באמת פחדה? הגמרא במסכת מגילה אומרת, מה היא באמת פחדה אסתר? היא אמרה למרדכי, היא אמרה לו, אתה שולח אותי עכשיו לפייס ולרצות את אחשוורוש. ואתה אומר לי עכשיו את לא שולחת שדה. עכשיו את בעצמך הולכת, ואם ירצה אותך, ירצה אותך, את תהיה איתו. שימו לב, זה פעם ראשונה שמרדכי אומר לאסתר, אם אחשוורוש ירצה אותך, את תהיה איתו. ואני לא מרשה לך לשלוח שדה. שואלים המפרשים, למה הוא אמר לה לא לשלוח שדה? אמר, מרדכי אמר לאסתר, שדה לא תפעל בשביל עם ישראל, יש פה גזרות, צריך לבטל אותם. שדה לא תפעל בשבילנו. את צריכה לפייס אותו ולרצות אותו כדי שיבטל את הגזרות. לכן את חייבת ללכת את ולא שדה. ועל זה אמרה אסתר, כאשר עבדתי, עבדתי. מה הכוונה עבדתי? כשם שנאבדתי מבית אבא, שאני פה, לא נמצאת בבית שלי, אני נמצאת פה, כך אני הולכת גם לאבד ממך, כי מרדכי היה בעלה, אישה נשואה, שחלילה הולכת מרצונה להיות עם גוי, או עם כל גבר, היא נאסרת על בעלה. זה היה הפחד הגדול של אסתר. היא פחדה שהיא תאסר על מרדכי. על זה מרדכי אמר לה, אם לא תלכי, את ובית אביך תובדו. אז היא אמרה, אם כך, אין לי ברירה, אני חייבת לשמוע בקולו, הוא גם הצדיק, גם בעלי, לא יכולה לעשות פה בעיות של שלום בית, כאשר עבדתי, עבדתי. אז היא הלכה. אז מתי הלכה אסתר? אסתר הלכה בתת וב בניסן בבוקר. זה היה יום טוב של פסח. ולפני ש... מה היא אמרה למרדכי? לך כנוס את כל היהודים וצומו עליי שלושת ימים. שימו לב, זה היה הפעם היחידה בהיסטוריה שחכמי ישראל, בגלל בקשתה של אסתר, ביטלו את חג הפסח באותו שנה. לא עשו ליל סדר באותה שנה. ב-18,500 איש בשושן הבירה, באותו שנה לא עשו ליל הסדר. זה היה שלושת ימים צום, כי זה היה ערב פסח, יום טוב של פסח, והיום אחרי זה. שלושה ימים צום. אסתר תקנה להם את השלושה ימים צום האלה. ועל זה אחר כך כתוב, למחרת זה תת וב בניסן, אסתר, כתוב ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד נוכח חצר בית המלך הפנימית. והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. והיא כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו. אסתר הלכה, אסתר רואה את אחשוורוש. הוא כתוב בגמרא, בזוהר ובמדרש. מה זה כתוב פה שאחשוורוש ישב בחצר בית המלך הפנימית? מה הכוונה? למה המגילה מציינת לנו חצר בית המלך הפנימית? כתוב, חז"ל מסבירים שכל כוחות הטומאה רוצים להידמות לכוחות הקדושה. בקדושה, ראינו את זה בכמה מקומות, בפרט בבית המקדש. בבית המקדש היו דרגות של קדושה. היו נכנסים לתוך בית המקדש עזרת הנשים, אחר כך עזרת ישראל, אחר כך עזרת הכהנים, אחר כך היו נכנסים להיכל, ומשם היו נכנסים לקודש הקודשי, וכל דבר, כל מקום, זה עוד מדרגה של קדושה. לכן הולכים מחוץ לקדושה אל פנימיות הקדושה, עד שמגיעים לקודש הקודשים, ששם רק לכהן הגדול, ורק יום אחד בשנה מותר להיכנס,
ביום הכיפורים. ואסור להיכנס לשום אדם למקום הזה, גם לכהן הגדול בשאר השנה. זה דרגות של קדושה. הקליפה, הטומאה, מחקה את הקדושה. כמו שכך זה בקדושה, ככה גם אחשוורוש עשה. היה לו חצר בית המלך הפנימית. היה מדרגות של קליפה להיכנס אליו. היה לו שביל ארוך. להגיע לאחשוורוש היה שביל ארוך. והשביל הזה היה מלא בכישופים ובעבודה זרה. על זה חז"ל אומרים שבשעה שאסתר נכנסה אל השביל הזה, הגיעה לבית הצלמים. בית הצלמים זה צורות של עבודה זרה ושל כישופים. הכל היה שם כתורת, אי אפשר לתאר מה היה שם. היינו מתים מפחד אם היינו הגיעים לשם. שינדלדים היו שם בדרך. הם ידעו השבעות, ידעו להביא שם את כל כוחות הטומאה. אבל כשנכנסו, כשאסתר נכנסה, אסתר, חז"ל אומרים, הסתלקה ממנה רוח הקודש. ומה הכוונה הסתלקה? אסתר צדיקה, היא באה עם הערה רוחנית ששומרת עליה. איך שהגיעה למקום הזה, בגלל הטומאה של המקום, הסתלקה ממנה רוח הקודש. מיד אסתר, מה עשתה אסתר? היא נבהלה. וכל זה חז"ל, זה מדרשי חז"ל. מה עשתה אסתר? אסתר התחילה לצעוק. קיילי, קיילי, למה עזבתני? איך אתה עוזב אותי במקום הזה? מיד כתוב, והמלך יושב בחצר בית המלך הפנימית, זאת אומרת, בסוף, אתה צריך להגיע למדרגה ראשונה של טומאה, עוד מדרגה, תעבור עוד עבודה זרה, עוד כישופים, עוד טומאות תעבור, עד שתגיע לחצר בית המלך הפנימית. לקודש הקודשים של הטומאה תגיע. הוא יושב שם. כשאחשוורוש ראה אותה מתקרבת, הוא רצה להרוג אותה. בא מלאך, שינה את ליבו של אחשוורוש, ויושט לה המלך את שרבית הזהב. כתוב מיד, ותיגע אסתר בראש השרבית, ויאמר לה המלך, אסתר מה שאלתך ומה בקשתך, עד חצי המלכות ותעש. תגידי לי מה את רוצה, ועד חצי המלכות. פה היה כל ההמתקה של כל הדינים, של כל הגזרות שהיה בזמן אסתר ומרדכי. בוא נתבונן קצת בכל המהלך הזה. אסתר הולכת אל המקום שהוא שיא הטומאה, לחצר בית המלך הפנימית של הטומאה, כמו שזה כתוב. אבל חז"ל מלמדים אותנו עוד יסוד איך ללמוד את המגילה. הגמרא אומרת שכל מקום שכתוב המלך ולא כתוב אחשוורוש במגילה, אנחנו צריכים לדרוש את זה על הקדוש ברוך הוא. זה מפתח ללמוד את המגילה, מה שחז"ל אומרים לנו. הכוונה, אין מקרא יוצא מידי פשוטו. באמת זה גם כפשוטו ככה. זה אחשוורוש, היא נכנסת עכשיו לתוך בית הבליעה של הסטראחה, הכל כפשוטו. אבל תלמד פה עוד רובדים עמוקים במגילה, ואיך תלמד את זה? שתדע. במכוון נכתב המגילה באופן כזה, שבכל מקום שלא כתוב אחשוורוש, כתוב רק המלך, הכוונה לקדוש ברוך הוא. אז זה מפתח איך ללמוד את המגילה. נתבונן בזה, בכל הסיפור שעכשיו סיפרנו, שכתוב במגילה, שימו לב, לא מוזכר המילה אחשוורוש. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו, בבית המלכות. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב, וכולי וכולי. לא מוזכר אפילו פעם אחת המילה אחשוורוש. אז אם כך, את כל זה אנחנו צריכים ללמוד ברובד אחר, ברובד פנימי. לדרוש את כל זה על הקדוש ברוך הוא. אין מקרא יוצא מידי פשוטו. קודם כל זה צריך לדעת כפשט, היא הלכה לאחשוורוש כפשוטו. אבל מה, איך נלמד את זה ברובד הפנימי? מה כתוב? ותעמוד אסתר נוכח הצר בית המלך הפנימית. מה זה בית המלך הפנימית? המלך של הקדוש ברוך הוא, קודש הקודשים. והמלך יושב על כיסא מלכותו, הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא הכבוד. וישת לה המלך את שרבית הזהב, הקדוש ברוך הוא מושיט לה את שרבית הזהב. שימו לב, בדרש ובסוד, אסתר נמצאת עכשיו בשיא הקדושה של העולם. ותעמוד אסתר חצר בית המלך הפנימית, היא עומדת בקודש הקודשים. אבל שאת לה המלך שרבית הזהב, זה הבחינה של השפעה רוחנית מאוד מאוד גבוהה, שהחשברוש המשיך לה, הקדוש ברוך הוא המשיך לה עכשיו, את ההשפעה הזאת. הפשט והסוד או הדרש, שונים לגמרי במהותם. בפשט היא בשיא הטומאה של העולם. בדרש היא בשיא הקדושה של העולם. איך זה מסתדר ביחד? לכאורה זה קושייה עצומה. איך שתי הדברים האלה מסתדרים ביחד? הפשט והסוד. כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. ובאמת, זה סוד גדול מאוד הדבר הזה. שלפעמים, הקדוש ברוך הוא, או אדם זכה לנסוע לאומן ולהתקרב לצדיק, אז הצדיק עושה את זה, וזה באמת זה עין נוח. הקדוש ברוך הוא והצדיק פועלים ביחד, הם שותפים. הבעל הבית זה הקדוש ברוך הוא, המנהל עבודה זה הצדיק. זה הבחינה, חלוקת...
והקדוש ברוך אמר לצדיק, תשמע, לפעמים אני קצת טרוד, אז אני רוצה שאתה תעשה בשבילי עבודות בעולם הזה, בבריאה. אז שולחים את האדם אל בית הבליעה של הסטראחה. אומרים לו, תלך. אדם מתחיל לצעוק, איך אני אלך? אני לא רוצה ללכת. מלא, אומרים לו, מה, מה אתה? הלכת לשם הרבה פעמים. בסדר, בעבר הלכתי, לא ידעתי, אבל עכשיו אני יודע. תראה, התחזקתי. התחלתי ללמוד תורה, ברוך השם, התחלתי לחזור בתשובה, אני מתחיל להרגיש קרבה לקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה ללכת לשם. הצדיק, מה הצדיק אומר לאדם? אם אתה לא תלך, אתה ובית אביך תאבדו. ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת? כל מה שהקדוש ברוך הוא, או שהצדיק, וזה היינוח, אומר לאדם, כל מה שקירבתי אותך, זה כל זה כדי שעכשיו אתה תלך לשם. האדם ששולחים אותו לבית הבליעה של הסטראחה, לכל מיני מקומות לא טובים, הוא אומר, הוא לא מבין על מה ולמה. אז ישר הוא תופס איזה חסיד ברסלב, האלה הם מבינים תמיד בירידות. טוב, אני הולך לשאול אותו. אז חסיד ברסלב אומר לו, תתחזק, אל תיפול בדעתך, תתחזק ברצונות. אז הוא אומר, בסדר, טוב, אני אעשה את זה, אין לי ברירה, מה אני אעשה? אבל על מה ולמה שולחים אותי לכאלה מקומות? מילא, בעבר לא ידעתי את האמת, הלכתי לשם, רצתי לשם. מה זה הלכתי? אני הייתי הכרטיסן שם, עשיתי מינויים ללכת למקומות האלה. אבל עכשיו, שברוך השם, אני יודע את האמת, אני לא רוצה ללכת לשם. למה אתם מחזירים אותי למקום הזה? קושייה של הנשמה של האדם היהודי. מה עושים? לא מתרצים לו את הקושייה הזאת. אומרים לו, אתה תלך. תרצה או לא תרצה, אתה תלך לשם. אבל, בשעה שתלך, תדע לך, וזה הצדיק, מגלה לאדם, מה תעשה? תצעק הרבה, קלי, קלי, למה עזבתני? תצעק את הצעקות. אתה תלך לשם, על אפך ועל חמתך, אבל אל תעזוב את הצעקה ואת התפילה לקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, דבר נורא מאוד. כשאדם הולך אל המקומות האלה, לא מרצונו, אנחנו לא רוצים ללכת למקומות האלה. מצד ההשתדלות, ברוך השם, אנחנו יודעים את האמת. אנחנו רוצים להיות, בתורה, בקדושה, בהתבודדות, רוצים להיות באומן, במירון. מי רוצה עכשיו את המקומות האלה? אדם שיש לו, לא צריך להיות צדיק גדול, טיפה אמת, או ברור לו שהוא לא רוצה את המקומות האלה, לא רוצה ללכת לשם. קופים לפעמים, יש מצב שקופים על האדם ארכי גיגית, ואומרים לו, עכשיו אתה תלך. ולא רק זה, אתה תלך עם דעת. שזה הבחינה שמרדכי אמר לאסתר. עד עכשיו אתה הלך לחדר משכבו של הראל, שלחת את השדה. זה נקרא שאדם הלך למקומות האלה בלי דעת. אבל עכשיו את תלכי עם דעת. את תביני בדיוק את המקום הזה ואת תלכי לשם. ואז אסתר שהיא הולכת, היא מרגישה, מה היא מרגישה? את ההתמרמרות. מה רוצים ממני? למה שולחים אותי למקומות כאלה? ואז אסתר מתחילה לצעוק לקדוש ברוך הוא, קלי, קלי, למה עזבתני? מה היא אומרת לו? למה אתה עוזב אותי במקומות האלה? רבנו אריה הקדוש שואל שאלה, אומר למה כתוב בפסוק פעמיים קלי, קלי זה שם של רחמים, של חסדים, אז אסתר רוצה חסדים, שתצא קלי למה עזבתני, למה פעמיים קלי קלי, אומר רבנו אריה בפרי עץ חיים, אומר יש חסדים פשוטים, יש חסדים של הכתר, אין סופיים, אסתר אמרה לא מספיק לי פה חסדים פשוטים, פה אפילו אם תיתן לי קצת קדושה, זה לא יעמוד בשיא התומה הזאת, תן לי את החסדים, ואת האור הכי גבוה של הכתר העליון, ועל זה היא צעקה, קלי, קלי, למה עזבתני? ואסתר צעקה את הצעקה הזאת. בזכות זה, שאסתר צעקה את הצעקה הזאת, כתוב דבר נורא, ויושק לה המלך את שרבית הזהב. שרבית הזהב זה סוד מאוד גדול, זה, נגיד את זה בקצרה, מה זה שרבית הזהב? שרבית הרי זה כל התוקף, החשיבות, והמלכות של מלך היא נרמזת בעניין השרבית. מי מחזיק שרבית ביד? אנחנו מחזיקים שרבית ביד. מלכים, היה להם מנהג להחזיק שרבית ביד. זה התוקף של מלכות המלך, זה בשרבית הזהב. שימו לב, שרבית גם זה כמו וב, זה אות ארוכה. מה זה מרמז בסוד של הדבר? זה מרמז על סדר השפעות של הקדוש ברוך הוא, שהוא משפיע משורש כל העולמות, משפיע השפעות דרך הבחינה של השרבית. הפירוש בסוד ששרבית זה השתלשלות של השפעות. איזה השפעות? של זהב. מה זה זהב? רבנו אריה הקדוש, הזוהר, כתוב הרבה ספרים. זהב זה הגבורות. הוא נתן לה את ההמשכה, את השפע של הגבורות העליונות ביותר, הוא נתן את זה לאסתר. ומה אסתר עשתה? ותיגע אסתר בראש השרבית.
מה זה ראש השרביט? הגיע עד לשורש של כל הגבורות. כתוב בספרי המקובלים שיש מקום שנקרא, בעולמות הרוחניים זה נקרא גבורות דעתיק. מקום עליון מאוד. כל הצדיקים של כל הדורות רק תמיד היו רוצים להגיע אל המקום הזה. כי ברגע שמגיעים אל המקום הזה ממתיקים את כל הגזרות מהעולם. לא משנה מה יהיה על עם ישראל, הכל מתמתק. רבנו הרי הקדוש אומר שהרבה צדיקים הגיעו למקום הזה, אבל חלקית, עדיין לא בשלמות. רק משיח צדקנו יגיע אל המקום הזה, והוא יפעל את כל הגאולה מהמקום הזה, שזה ראש השרביט. זה הנגיעה של אסתר, ותיגע אסתר בראש השרביט, הכוונה שהיא פעלה פעולה של המתקה במקום, בסוד הזה שנקרא גבורות דעתיק, להמשיך חכמים על עם ישראל. ברגע שאסתר נגע בשמה, כבר הכל התבטל. ייקח עוד כמה שעות עד שכבר זה יתגלה, אבל בשורש אסתר ביטלה כבר את הכל. איך היא זכתה לבטל את זה? אם נתבונן, דבר נורא. יש צדיקים שעובדים את הקדוש ברוך הוא, ברוך השם, במקומות של קדושה ושל טהרה, ממשיכים שפע גדול מאוד. אבל יש נשמות שצריכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בחצר בית המלך אחשוורוש הפנימית, ולגלות שזה חצר בית המלך הפנימית. להפוך את שיא התומה לשיא הקדושה. ובאמת, אדם שזוכה לעשות את העבודה הזאת, על זה הגמרא אומרת, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כי הצדיקים הכי גדולים לא יכולים להגיע למקום הזה. מדוע? כי הם לא יכולים להיכנס לבית הבליעה של הסית רחה ולעשות כזאת עבודה. כי זה נקרא העבודה של הצער של הנשמה היהודית שיורדת לתוך הסית רחה. ההתמרמרות הזאת, הצער שהיא צעקה, קיילי, קיילי, למה עזבתני? זה פעל את כל ההמתקה הזאת, כי היה לה צער ששלחו אותה למקום כזה. כך גם אנחנו, שעובר על כל אחד מה שעובר. יותר נכון, כבר לא יעבור שום דבר, אנחנו מדברים על ההיסטוריה. אנחנו נזכרים עכשיו בסיפור היסטורי על כל אחד מאיתנו. בעזרת השם, עד יום שישי תהיה גאולה, וכבר זה, הכל יתבטל. אז כשעובר על האדם, הדבר הזה, אז האדם צריך לזכור את הנקודה הזאת. למה משמיים הביא אותי? אדם שהתקרב לצדיק, התקרב לתורה, התקרב לאמת, מה לא עכשיו ולמקומות האלה? אדם שרק הרגיש טיפה תענוג של תורה, של תפילה, של התבודדות, הוא יודע, זה פי אין סוף מכל התאוות של העולם הזה. אז אדם ודאי לא רוצה את זה. אבל אנחנו רואים שחוזר חלילה, שוב פעם זורקים את האדם, ועוד פעם זורקים את האדם, נותנים לאדם שבוע מנוחה. בדרך כלל שיש לנו שבוע מנוחה, אנחנו אומרים, אז זהו, הכל התבטל, עבר, זה היה סיפור היסטורי, אבל פתאום האדם אחרי שבוע קם בבוקר, והוא רואה כל המבול חזר בחזרה לעולם. הוא אומר, מה קרה? הוא קרה, הוא שואל, תגידו מה, הודיעו שהמבול חזר לעולם, מה קרה? פתאום בלבולים ומחשבות ותאוות רצים בתוך האדם. מדוע? כי זה השליחות שמרדכי שלח את אסתר, הצדיק שלח את הנשמות להסתרה הזאת, כדי שאדם יצעק משם, קלי קלי למה עזבתני. ואין תיקון יותר גדול מזה, שאדם יש לו צער ששלחו אותו למקום הזה. מדוע? מדוע זה דווקא התיקון הכי גדול? כתוב שעניין פורים הוא עניין מאוד מאוד גבוה. זה קדושת פורים תאיר עוד 2,000 שנה אחרי הגאולה. כזה מובא בספרים הקדושים הדבר הזה. מדוע? כי אסתר ומרדכי זכו לפעול תיקון בשורש כל התיקונים, בכל שורש כל העולמות. באיזה בחינה? חז"ל שואלים, אמן, כל דבר, כל אדם, יש לו רמז בתורה. שואלים חז"ל, אמן מן התורה מניין? איפה אמן נרמז בתורה? אומרים חז"ל, הגמרא אומרת, שנאמר, אמין העץ אשר ציוויתיך לאכול, אכלת? אמין העץ זה אותיות אמן. חז"ל דרשו את זה על אמן. זאת אומרת, אמן נרמז בעץ הדעת, טוב ורע. מסבירים כל המפרשים. מה הכוונה שהוא נרמז בעץ? אמן זה ממש הנחה של גן עדן. זאת אומרת, היה לו כזה כוח של קליפה וטומאה, שהוא הגיע למדרגה של הסמך מם בגן עדן שפיתה את אדם וחווה, של הרחש הקדמוני בגן עדן. כזה כוח. להכניע אותו, להכניע את אמן, היה צריך להגיע עד לשורש התיקון. להגיע עד לשורש של כל התיקונים, רק שם היה אפשר להכניע אותו. כי היה לו אחיזה כל כך גבוהה לאמן, לכן היה צריך להגיע עד למקום הזה. יש כמה בחינות בעבודה של לתקן את עץ הדעת עצמו. אנחנו בדרך כלל עוסקים בענפים של עץ הדעת, מה שמשתלשל. אבל לפעמים יש בחינה של לתקן את עץ הדעת עצמו. מה זה התיקון של עץ הדעת עצמו? יש עריכות, נגיד את זה בקצרה. אדם וחווה הם חטאו בזה
שהנחש הצליח לפתות אותם, שכדאי להם לראות, משתלם להם. משתלם להם לראות קצת הנאות של העולם הזה. לא היה להם יצר הרע ולא היה להם מציאות של העולם הזה לאדם וחווה. הם היו בגן עדן, הגוף שלהם היה גוף רוחני, גוף קדוש מגן עדן. לא היה להם מציאות של העולם הזה. הנחש בא ואמר להם, ובעזרת השם בעתיד נדבר על זה, הוא אמר להם, כדאי לכם, משתלם לכם להרגיש קצת את הנאות של העולם הזה. זה היה אחת הסיבות של החטא של אדם וחווה, שהם הלכו לבדוק מהם ההנאות של העולם הזה. ברגע שהם ירדו למקום הזה, עכשיו אנחנו צריכים לרדת לשמה, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אחרי שאנחנו אומרים, מר לי פה, אין לי שום דבר במקום הזה. זה התיקון של עץ הדעת טוב ורע. לכן אסתר הייתה צריכה כדי להכניע את המן, וזה גם הדור שלנו, כי לפני הגאולה, עכשיו כל מה שקורה בעולם זה עץ הדעת טוב ורע. החטא של עץ הדעת טוב ורע בעצמו יורד לעולם. מישהו ראה את העץ הזה? באינטרנט, זה אתרים. ויש, לכן הסימן, אחד הסימנים של האתרים הגדולים זה תפוח, זה מהתפוח של עץ הדעת טוב ורע. שימו לב גם, הסימן הוא שזה תפוח שנקסו ממנו, זה ביס, זה אדם וחווה שנקסו מהתפוח הזה. זה התפוח של אדם וחווה שירד לעולם. כי בדור שלנו אנחנו מבררים את חטא עץ הדעת טוב ורע. אדם וחווה, נסביר את זה ביותר באריכות, בעזרת השם, בעתיד, אבל הם התייעצו ביניהם, אמרו, מה אתה אומר, כדאי לטעום את העולם הזה? בוא נראה מה הולך שמה. לא היה להם יצרה של העולם הזה. הנחש הצליח לפתות אותם. היה לו שכל גבוה מאוד שהוא הצליח לפתות אותם. אבל הוא הצליח לפתות אותם. הם ברגע שהם טעמו את העולם הזה, כתוב שכל הדורות עכשיו מתחייבים ללכת ולטעום את עץ הדעת טוב ורע, שזה תענוגי העולם הזה, וללכת להגיד לקדוש ברוך הוא, מחילה אין פה כלום. זה שקר גמור. וזה אסתר, זה הנשמות שנופלות להסתרת פנים. הם צריכים לעשות את הבירור הזה, לרדת אל העץ הדעת טוב ורע, אל הבירור הזה של תענוגי העולם הזה, ואחר כך לבוא למסור עדות לקדוש ברוך הוא, אנחנו היינו שמה, אין שמה כלום. זה התפקיד וזה השליחות של האדם. כי כל השליחות שלנו בעולם הזה, כתוב בספרי המקובלים, זה לברר את הטוב מהרע. מה זה נקרא לברר את הטוב מהרע? לגלות שהרע של העולם הזה, התאוות, המידות הרעות, זה שקר. זה נקרא לברר את הטוב מהרע. הרי שבחור צעיר, בחורה, מה הם מרגישים? העולם הזה, זה גן עדן תחתון, ועוד כמה שנים גם ירד גן עדן עליון פה בעולם הזה. הם מרגישים שכל העולם הזה זה גן עדן, כל התאוות של העולם הזה. שימו לב, אם נסתכל כל אחד על התהליך שלו בחיים, לאט לאט מה מתברר לו? תשמע, מישהו עבד עלינו פה. בסופו של דבר, עבדו עלינו. כמה פעמים אמרו לי אנשים בגיל 40-50, אמרו לי תשמע, אני רוצה להגיד לך משהו, מישהו עבד עליי, 30 שנה רצתי פה במרוץ משוגע ומטורף, ואני רוצה להגיד לך, אין פה כלום. אני בגיל 20 הייתי בטוח, יש פה את הגן עדן. הלכתי לבדוק את זה, נסעתי להודו, נסעתי לתאילנד, נסעתי לברזיל, הרווחתי כסף, מטוסים, הכל, אתה יודע מה אני אומר לך היום בגיל 45, אני אגיד לך את האמת, 45 זה סוד שמה, זה הדעת. אני רוצה להגיד לך משהו, שקר גדמור, אין פה שום דבר. רוב החיים שלי זה סתם היה מרוץ מטורף, רק הייתי מטורף בדעתי, כל הזמן עצבני, חסר מנוחה, שאל אותי כמה הנאה קיבלתי, אני אגיד לך, כל איזה כמה ימים, היה זורק לי איזה פירור של איזה סוכריה עם דבש, גם שאכלתי אותה, והוא רחום מחפר עבוד, קיבלתי תמיד כאבי בטן, ובדע, מה הוא נתן לי בסופו של דבר? זה השקר של הנחש. אסתר, זה העבודה של הנשמות של הסתרת פנים, יורדים אל מציאות השקר, כדי למסור לקדוש ברוך הוא עדות. אנחנו היינו שם, עכשיו אנחנו אומרים לך, אין פה כלום. וזה תיקון העולם, הבירור הזה הוא תיקון העולם. ויש בו שתי בחינות בתיקון הזה. יש בחינות של נשמות, שהם מכוח התורה ועבודת השם שלהם, הם עשו גדרים, עשו סביבים חומות, מלימוד התורה הם באים ומעידים, מה שיש מחוץ לחומות זה שקר. כשאדם לומד הרבה, כשאדם מתפלל, עושה מצוות, זה בונה סביבו הגנה רוחנית, זה יקרא חומה, זה עושה חוץ מחומה. אז הנשמות האלה, זה הנשמות של הצדיקים, באים ואומרים לקדוש ברוך הוא, מתוך התורה, מתוך המצוות שהם עושים, מקבלים דעת אמיתית, הם אומרים לך, תדע לך, אתה רואה שם יש ארמון, הוא נראה יפה, אנחנו אומרים לך, מתוך הלימוד, שקר הארמון הזה. זה הבחינה של העדות שהצדיקים צריכים למסור לקדוש ברוך הוא. אבל זה לא מספיק. למה?
בסדר, נכון, למד את התורה, אתה יודע עכשיו את האמת, ואתה יודע שבארמון הזה אין שם באמת, בחוץ הוא נראה מאוד יפה, בפנים אין שם שם כלום. מהתורה שלך אתה יודע את זה. אבל אם אתה מסרת את כל העדות הזה, תגיד אתה, כמה אתה יכול להגיד בביטחון שאין שם כלום? אומרת שמה, 99.99. יפה מאוד, מסרת העדות, התקבעת, הלך לגן עדן, יש לך גן עדן. אומר הקדוש ברוך הוא, לנשמות אחרות, אבל זה לא מספיק לי, חסר לי מיליונית של אחוז. הוא לא יכול להגיד לי על המיליונית אחוז הזה. יש חסר פה איזה מיליונית אחוז שהוא לא יכול להעיד. למה הוא לא יכול להעיד? הוא לא היה שמה. נכון שהתורה זה אמת, והתורה מגלה לו שכל של אמת, אבל הוא לא יכול להגיד את זה בשלמות הנפש, כי הוא לא היה שמה. אז הקדוש ברוך הוא ביקש מכמה מתנדבים, איך שהוא ברא את העולם, אבל יש פה כמה מתנדבים שמוכנים להיכנס לארמון, ולהגיד לי, אחרי ביקור שם בחדרים, לטייל שם בחדרים, ובתוך הביקור בחדרים, להגיד לי שאין שם כלום, היו כמה פזיזים. אמרו, אתה רוצה, אנחנו מתנדבים. אז הקדוש ברוך אמר, ברוך השם, יש לי פה דור שלם של מתנדבים, הביא אותו בדור הזה, את המתנדבים האלה. זה הסוד של הבעל תשובה. מה זה העניין של הבעל תשובה? העניין של הבעל תשובה, זה שהאדם ילך אל הארמון של הלא טוב, ויטייל שם בחדרים, בהתחלה יראה לו שם הכל בסדר, לאט לאט הוא התחיל להראות, זה הכל רק דמיונות, יש פה צבעים, צלילים, אבל אין פה כלום. ואז האדם בודק, אדם לא מתייאש, אנחנו נשמות עקשניות, פרט אם התקרבנו לרבנו, אין שום מיוש בעולם כלל, אנחנו בודקים, אולי יש פה משהו בארמון הזה, ככל שמנסים יותר, רואים יותר שאין פה כלום. עד שבאדם בסוף יש שלב, שהאדם אומר, שמע, עבדו עליי, מה, יש פה איזה שקר, אין פה כלום, הכל אחיזת עיניים, אין פה באמת שום דבר. ואז הוא יוצא, הוא רץ מהארמון, הולך לנוסע לרבנו, והולך לישיבה, הולך להתבודד, הוא בא לקדוש ברוך הוא אומר, שמע, אני הייתי שם, אין שם כלום, זה הכל שקר. הקדוש ברוך הוא אומר, זה עדות ב-100%. עכשיו הוא יכול למסור לי עדות ב-100%, הוא היה שם. זה עומק דברי הגמרא, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. זה הכוונה, שהבעל תשובה יורד לתוך חוויית הרע, הוא תואם את הרע, והוא מוסר אחר כך, אחרי הבירורים, וזה כמובן, אמרנו את זה בלשון משל, כמובן זה כל זה בירורים בתוך האדם עצמו, לאט לאט מתברר לאדם, שמע, העולם הזה הוא שקר, הוא עבד עליי, הוא שיקר אותי. אז זה הסוד של אסתר. אסתר, זה מה שמרדכי אמר לאסתר. ומי יודע אם לא לעת כזאת הגעת למלכות, כוונה, כל מה שקיבלת ברוחניות, היית אצל רבנו, התחזקת, עלית. עכשיו, עם הדעת הזאת, ועם הערת שמיים שיש לך, אומר למרדכי, ועם האמת שיש לך, לכת עם סירי עדות שלמה, חתומה, אין שם כלום. וזה, ברגע שהיא הלכה לשם, זה העבודה שלנו, זה לצעוק, קלי, קלי, למה זפתני. שאדם ידע, שאדם לאט לאט, להשיב את זה ללב, הוא שקרן, רמאי, והוא כל הזמן, הוא כל שנייה משקר אותנו. כל שנייה, סרט חדש, זה המפיק של הוליווד, שעוד לא היה מבריאת העולם, הסמך מהם. עושה לנו כל שנייה סרטים. אומר, פה אבל כן יש משהו, בפסמים האלה, בבחינות האלה, במסיבה הזאת, שמה, במסיבה הזאת עוד לא הייתי, כנראה שזה מסיבה, זה עולם האצילות המסיבה הזאת. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אתה חושב שיש שם עולם האצילות? לך לשם, תבדוק ותבוא ותגיד לי. הכל זה כמובן בירורים בתוך נפש האדם. העיקר זה שיתברר לנו, צריך הרבה להתפלל על זה, לדבר עם השם, להגיד לקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, תרחם עליי שאני ידע הכל שקר. כי אם נזכה להרגיש 1/1,000,000,000, ואני אומר את זה בלשון, 1/1,000,000,000 שבמיליארדים, מהו תענוג אמיתי של הנשמה, אם נזכה להשיג את זה, אנחנו נראה שכל תאוות העולם הזה, יקחו את כל תאוות העולם הזה, כל ההנאות של העולם הזה, יכנסו את זה, עשו את זה כזה תמצית, בחמש דקות, זה לא מגיע ל1/1,000,000,000 שבמיליארדים, שניצוץ אחד של תענוג ברוחניות. זה לא מתקרב, מה היצרה, עושה את זה רחוק, מופשט, לא קיים, אי אפשר להשיג את זה, זה השקר, לא, כל יהודי יכול להשיג את זה, זה, מה זה, לא, גם נשיג את זה, כל השאלה רק איך, אנחנו נשיג את זה, זה העבודה שלנו, וזה אסתר, המשיכה לתת את הכוח, לצעוק את הצעקה, ורבנו ממשיך את הבחינה הזאת, לכן אסתר הייתה צריכה להיות באומן, כל אחד חייב להיות באומן, וכדי לקבל את הכוח הזה, לצעוק, לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא. ומובטח לנו, רבנו ורבי נתן כותבים בהרבה מקומות, אם אדם לא יעזוב את הרצונות, את הצעקה, את התפילה, בוודאי יזכה
שהתקיים בו ויושט לו המלך את שרביט הזהב. וברגע אחד מתמתק הכל. ואדרבה, וההמתקה הזאת יותר גבוהה מכל ההמתקות. כן, ממש דקה וחצי, רוצים להגיד משהו. כמו שהזכרנו לפני שבוע, אנחנו רוצים, אם אפשר, ממש 30 שניות. אנחנו מאוד מאוד משתדלים, מאוד מאוד משתדלים לעסוק בהפצה של דיסקים, של ספרים, ברוך השם, רוצים להגיד, יש צמאון מאוד גדול, יש רצונות מאוד גדולים, וככל שהקדוש ברוך הוא מוריד הסתרה, ככה הוא מוריד גם בתוך הנשמות גילוי מאוד גדול. לכן, כל מי שיכול לעזור בזה, כי עיקר ההפצה זה בעצם על ידכם, שכל אחד לוקח ומפיץ את זה, ויש בזה ממש מצוות חסד, ממש כפשוטו, מצוות חסד לרבים, אהבת ישראל, שאנחנו רוצים להעיר, שלוקחים דיסקים ונותנים אותם, ממש להתפלל לזה, שהקדוש ברוך הוא יפתח את לבבות עם ישראל. ברגע שנפתח הלב של האדם היהודי, רק זיק וניצוץ הוא מקבל, ברגע אחד החיים שלו משתנים לגמרי. לא להתפעל. זה לא משנה מאיפה האדם בא, לא משנה איפה הוא היה. זה בתוך שיח 50 שערי תאומה, ברגע אחד אדם עולה לחצר בית המלך הפנימית. ככה זה ההנהגה של הדור שלנו. ורואים, ברוך השם, רואים את זה היום בחוש, כל הכוח לגלות את האור לנשמות ישראל זה רבנו. ממש, אנחנו רואים, אני מניח שכל אחד רואה את זה, זה בכל אתר, בכל מקום, רואים את איך רבנו מדבר. לפני כמה ימים, הייתי באיזשהו מקום, הייתי חילונים, אז סיפר, אמר לי מישהו, תגיד, הוא נסע איתנו לאומן. הוא ככה, יש לו אמונה וזה. אז בנסיעה הוא אמר לי, תגיד, אני לא מבין רבי נחמן ברסלב, איך הוא נכנס לכל המועדונים, הפאבים, כל מקום שאני רק הולך מדברים מרבי נחמן ברסלב. הוא אומר, תגיד, מה הוא עושה שם בכל המקומות האלה? זה שאלה אמיתית מאוד. רבנו מאיר בכל המקומות, לכל הנשמות. לכן, כל אחד שיכול לקחת, על ידינו זה נעשה. כל אחד מאיתנו שעוסק לדבר מרבנו, להפיץ מרבנו, מאיר בעצם את האור של הגאולה. כי רבנו זה כפשוטו זה אור הגאולה, רבנו. אין אף אחד שיכול להתמודד היום נגד קליפת המלאק, אמן המלאק, בלי הצדיק האמת. רואים, ברוך השם, רואים את זה. לכן, זה עזרה, סיוע מאוד גדול, וגם מצווה מאוד גדולה, כל מי שיכול לעסוק בזה. תבוא עליכם הברכה.